הגיע הזמן שנתאחד. להתאחד למאבק על הבית. מאבק על ישראל כמדינה ערכית, מוסרית, שוויונית, ציונית וממלכתית. מאבק על הערכים שלמרות המחלוקות, עדיין משותפים לרוב הגדול של הציבור הישראלי. אני אבי משלום עכשיו, ואני קורא לכם למאבק. מאבק על הדמוקרטיה הישראלית. הצטרפו אלינו, וביחד נתקן את המדינה שאנחנו כל כך אוהבים. אני רוצה את מרץ בתוך הממשלה. רון כחלילי כותב מאמר תהיה, אודות ההתמודדות של אבי בוסקילה לראשות מרץ, ותוהה מדוע הרחיק אותו מהשם. אבל זה תגובה. תגובה למאמרים אחרים שיוצאים נגד בוסקילה, ואני לא מכיר את זה, אני לא, אני צריך לומר, אני לא בקיא בבייס של של מרץ, ואני לא יודע, ואני אתה חי בסרט. ואני יודע שבוסקילה היה תקופה קצרה מאוד, מנכ"ל שלום עכשיו מזכ"ל, אין אצלם מנכ"לים בשמאל, רק מזכ"ל. המזכיר הכללי, והצטרף למאבק. עדיף, תחשוב על זה, המנכ"ל של משרד התקשורת עכשיו חותם על כל מיני מספרי, סתם אני צוחק. בוא נדבר על זה, תראה, תשמע, אני קראתי את המאמרים על בוסקילה, וחיכיתי לאיזה פאנץ' לפני שרון כתב, ואני לא כותב לארץ כבר, כי אין לי סבלנות, אבל חיכיתי לפאנץ', חיכיתי שיבואו ויגידו, דברו לגופו של עניין, לא לגופו של אדם, תגידו, יש בעיה, הבחור לא מייצג את מה שאנחנו מייצגים. חיכיתי ש... מי כתב? תן לי דוגמה למאמר נגדו. רבית, איך כתבה? רבית, איך... אבל היא כתבה גם נגד תמר זנדברג. לא, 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 לא. רון נותן ציטוטים איפה במאמר ועוד אחרים. אני לא, אין לי את הציטוטים פה, אבל הציטוטים נגד אבי היו ממש לגופו של אדם. עכשיו תבין, תמר זנדברג... אבל הם היו לגופו של אדם. מה אתה מאשים אותה שרביתך כתבה נגדו בשביל זה? כי אישה רצינית, באמת. חד משמעית, חד משמעית. באופן גזעני כתבה. אני קראתי את המאמר, אני קצת התחלחלתי, אבל אמרתי מה אכפת. אני אוהב את אבי, כי הוא בחור מאוד נחמד ואני מכיר אותו, והוא גם בתוך המאבק. לא אהבתי את הכתיבה, ואמרתי, אני בטוח שמישהו יכתוב, רון כתב מאמר שהוא היה חריף. תראו, חבר'ה, זה לא ראיתי. רון, קודם כל, רון, שהוא חבר יקר ואני ממש אוהבת אותו, הוא רואה הכל דרך פריזמה המזרחית. אז הוא רואה את זה גם כן. אבי בוסקילה, הוא חדש. כמו כאלה שרואים פריזמה ימנית. מה? יכול להיות. יש כאלה שרואים את זה בנכון. זה מה שהוא כותב, נתקום במזרחי. בית, אבי בוסקילה, הוא חדש. מרץ עכשיו נפתחה לפריימריז. יש שם קרב בין 30 אלף. יש שם שלושה מרצניקים וותיקים שמתמודדים על זה. מגיע מישהו חדש, ברור שהוא יחטוף יותר מהוותיקים. אבל אני... אם התחלנו, כאילו, מרץ היא מפלגה של אשכנזים, כאילו, א', אני מסכים איתך, א', אני מסכים איתך, אבל הניסיון של מרץ, למשל, בפריימריז האחרונים, יש לכם תעלות תקליפ של זהבה וכל החבר'ה עושים חפלה ומרימים כוסות. יכול להיות שזה, אבל חכו, בוא לא נספיד. אבל רוקדים כמו אשכנזיות. רגע, בוא נשמע מה יש לימין, לימין המתון. אני בפייט הזה, אני עם בוסקילה, אני רוצה להגיד לכם שהוא היה אצלי בחברון, כן, ביי. טלוויזיה ואמרתי לו, תדע לך, הם משתמשים בך, הם ינצלו אותך, לא עבר זמן, והוא, אופ, נעלם משלום עכשיו. יש גזענות בשמאל, וצריך לומר את האמת, גזענות זה דבר מחלי, גזענות זה דבר מקומם, גזענות זה מרגיז, ואני בז לגזענים האלה. אבל מצד שני, תראו, בסופו של דבר, עכשיו אני יושב לידו את כל הדברים האלה. כן, שימון. בסופו של דבר, עם כל הכבוד למאמר ומזרחי וסבבה, אני בעד את זה. שחקן חדש בזירה. הוא שחקן חדש, לא העניין שמה שירית אמר שהוא יחצה לספוג ביקורת. אני מנסה להבין, ואת זה עוד לא הבנתי, אני, מה הוא מביא? הבנתי, מזרחי, אנחנו בעד מזרחים, אני חצי מזרחי. הוא גיי גם. זה לא מספיק. יפה מאוד, הכל. הוא עונה על כל הרובריקות. הוא כותב בעצמול. מה התפיסה שלו? קצין. זנדברג למשל אומרת, אני רוצה להתפתח, אני רוצה לשבת בממשלה יותר רחבה, אני רוצה גם להשפיע מבפנים. אמירה. מה אבי בוסקילה מביא? מה הוא אומר? אבי עושה חוגי בית, יש לו אתר. אבי יש לו חוגי בית, הוא עושה אתר. מה אתה נאמר? מה אבי מדבר על זה? להביא את מרץ ממש לתוך מרכז המפה, לדבר לקהלים חדשים. אני לא תומך במרץ, אל תבקשו ממני. לא, לא, בסדר. אני אומר רק דבר פשוט. מה אישה תרוץ למרץ, ויבואו כולם וידברו על הנשיות שלה, או על חוסר היכולת שלה, אני אומר באותו מידה, זה מסודר. אני חייב לומר שלא כאן.